אנחנו לקראת השחיטה עם הסכינים, ואיך הוא משתלט, הוא עושה את העבודה הזאת. כל השטח הזה שמראה איך את העניין של הקצה, לקחת את החלקים של המסעד ולקחת אותם בצורה כזו עם המשטרה. אתה רואה כאן כמו פרוסדור, תהלוכה של הגשת מנחות, מכל סוג, אתה מסתכל כאן כל מה שאתה עושה, אוכל, חסה, פרות, ברווזים, יונים, אוכל ושתייה והכל והכל בצורה מאוד מעניינת. כדי להגיע... כל הצבעים האלה, צבעים שהיו... הצבע האדום זה האדם של החיות, הצבע הצהוב, עושה את הערובת. בסופו של דבר, בפנים, כדי שיהיה לי צבעים פה, זה אקשי כאן כל הסלטה. Because they live in actually a lot of three dimension here. It's very easy for them. But the living and the kings and the gods have different beards. Okay. Is this the same when he's alive or? No, it's way different. Because he actually high official, he wasn't high official. And of course he cannot have similar features to the kings or the gods.